הגמרא אומרת שעזרא הסופר תיקן לעם ישראל שיקראו את פרשת הקללות לפני ראש השנה ולפני חג השבועות. למה? תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. לפני חג השבוע, לפני ראש השנה, קוראים פרשת כי תבוא, יש שם את הקללות. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. איזה קללות יש לפני חג השבועות? פרשת השבוע, פרשת בחוקותיי. זה קוראים לפני חג השבועות. גם כן תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אומרת הגמרא, איזה שנה? שבת קוראים פרשת בחוקותיה. שבת. אבל השבת של עברי... יש תמיד, יש פרשה שמבדילה. תמיד יש גם... סדר דברים, לא? כן, כי תבוא זה סדר דברים. אבל השבת הזו, פרשת בחוקותיי, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. שואלת הגמרא, מילא ראש השנה, אנחנו יודעים, יש ראש השנה, אבל איזה ראש השנה יש עכשיו? איזה תכלה שנה? אנחנו עומדים לסיים איזה שנה עכשיו? איזה שנה אנחנו עומדים לסיים? איזה תכלה שנה? מה זה? כן, אבל איזה שנה? זו שנה חדשה? אז למה אומרים תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה? איזה שנה מסיימים בחודש אלול? מתי תכלה שנה וקללותיה? איזה תכלה שנה? לא בעברי ולא בלועזי, עכשיו יש שנה מיוחדת. מה זה? ראש השנה כאן. או, ראש השנה זה בתשרי. מה עכשיו? איזה ראש שנה? או, איזה ראש שנה? אז אומרת הגמרא, ראש השנה, חג השבועות זה נקרא ראש השנה. איזה ראש שנה? שבחג השבועות נידונים על פירות האילן. כך אומרת הגמרא, בחג השבועות נידונים על פירות האילן. אז כיוון שנידונים על פירות האילן, לכן עזרא הסופר תיקן לעם ישראל שיקראו את הפרשה הזו של הקללות לפני, תכלה שנה בקללותיה, תחל שנה בברכותיה. לא, יש שתי קללות בתורה, גם בחוקותיי וגם בכתבו. שניים. אבל השאלה שנשאלת, אנחנו יודעים במסכת ראש השנה כתוב ארבעה ראשי שנים. אין רק שתי ראש השנה, יש גם פסח ויש סוכות. סוכות זה ראש השנה, כתוב נידונים על המים. בחג נידונים על המים, בפסח נידונים על התבואה. אז למה לא קוראים גם קללות לפני סוכות? למה לא קוראים קללות לפני פסח? לפני פסח, לפני סוכות לא קוראים. אם נשים לב בכלל, כל העניין של הקריאה הזו שעזרא הסופר תיקן, מה פירוש תיקן? זה בין כה וכה יוצא הרי במעגל השנה. יוצא לנו בין כה וכה לקרוא את הקללות לפני שבועות ולקרוא את הקללות לפני ראש השנה. מה פירוש תיקן? מה צריך לתקן? רק פשוט מאוד, אצל עזרא הסופר לא היו קוראים פרשת השבוע כמו שאנחנו קוראים בשבת. בזמן עזרא הסופר היו מסיימים את התורה הקדושה פעם בשלוש שנים. אנחנו מסיימים את התורה בשמחת תורה וקוראים עוד הפעם בראשית. בזמן עזרא הסופר, כל פרשה שלנו מחלקים אותה לשלוש. כל שבת, נגיד כל פרשה יש בה 100 פסוקים, אתה לא קורא 100 פסוקים בכל שבת. 30 פסוקים. 30 פסוקים כל שבת. יוצא שפחות או יותר עכשיו נמצאים פרשת וישב מקץ. אם נגיד שהתחילו השנה, בתחילת השנה, עכשיו פחות או יותר וישב מקץ, ויגש, פחות או יותר, פלוס מינוס, זה הקריאה הזו. לכן אומר עזרא הסופר, מה תעשה? תוציא ספר תורה מיוחד ותקרא בו את הקללות השבת הזו, לפני חג השבועות. אותו דבר, לפני ראש השנה. תוציא ספר תורה מיוחד. למה? כי בראש השנה נמצאים פחות או יותר פרשת שמות, וערה, בו, משהו כזה נמצאים שם. אז תוציא ספר תורה מיוחד ותקרא את הקללות לפני חג השבועות ולפני ראש השנה. והשאלה היא, מדוע עזרא הסופר תיקן שיקראו את הקללות של פרשת בחוקותיי לפני חג השבועות? ואת הקללות של פרשת כי תבוא, קוראים את זה לפני ראש השנה. אולי נעשה הפוך. אם זה לפי מעגל השנה כמו שיש לנו היום, אז מובן, אתה קורא בחוקותיי עכשיו, כי עכשיו זה בחוקותיי, בחומש ויקרא, לפני חג השבועות. אבל אם אתה לא הולך לפי הספר התורה, אתה מוציא ספר תורה מיוחד, אז למה שלא תוציא ספר תורה השבת הזו, בזמן עזרא הסופר, תוציא ספר תורה מיוחד, ותקרא את פרשת כי תבוא. ולפני ראש השנה, תקרא את פרשת בחוקותיי. הרי בין כה אנחנו מוצאים ספר תורה מיוחד לקריאה הזו. אז למה צריך להוציא ספר תורה עכשיו של פרשת בחוקותיי, ולפני ראש השנה מוצאים ספר תורה של פרשת כי תבוא? בזמנו, כן? למה תיקן דבר כזה? אז ידוע מה שכתוב בזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי אומר, שהכללות שכתובים בפרשת בחוקותיי, פרשת השבוע הזה, זה כנגד חורבן בית ראשון, והכללות שכתובים בפרשת כי תבוא, זה כנגד חורבן בית שני. כך כותב הזוהר הקדוש. טוב, עדיין זה לא מחכים אותנו הרבה, לדעת שזה כנגד זה, זה כנגד זה. מה זה עוזר לנו? הגמרא אומרת, שאלה נשאלה לחכמים ולנביאים, ולא ידעו להשיב.
עד שבא הקדוש ברוך הוא והשיב. מה הייתה השאלה? על מה עבדה הארץ? למה נחרב בית המקדש הראשון? לא ידעו להשיב. אומרת הגמרא, עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר, על עוזבם את תורתי. הקדוש ברוך הוא אמר, בגלל שעזבו את התורה. מה פירוש עזבו את התורה? שלא בירכו בתורה תחילה. כך אומרת הגמרא. מה פירוש שלא בירכו בתורה תחילה? לא בירכו בתורה תחילה, פירוש הדבר, אדם שמייקר דבר, אז הוא מברך. מברך, אתה בא לאכול משהו, אתה בא ליהנות ממשהו, אתה מברך לפני זה. סוכה שאנחנו בונים, לא מברכים עליה. למה? זה רק הכנה, זה לא העיקר. גם ככה הסתכלו אותו הדור על התורה, זה לא העיקר. אין עניין ללמוד. מה העניין? לדעת הלכות. הלכות שבת אני יודע, הלכות תפילין אני יודע, גמרנו. אין צורך ללמוד. גם אתה בקיא בכל, ברגע שלמדת את כל ההלכות, סגור את הספרים, שב רגל על רגל, גמרנו, סיימנו. הם לא הבינו ש... כן? הם לא הבינו שיש מושג, כן? לא הבינו שיש מושג של ללמוד תורה בשביל ללמוד תורה. אחד שהוא פרופסור, דוקטור, כל התוארים שיש לו, יצא לפנסיה. הוא יחזור בחזרה לאוניברסיטה ללמוד בחזרה עוד הפעם? לא? למה? אני יודע את החומר. אין עניין. בתורה הקדושה זה לא כך. זה לא אחרי שאתה כבר יודע את ההלכות, הלכות שבת, זהו, גמרנו, אין לך מה ללמוד. צריך ללמוד בשביל ללמוד. בלי שום סיבה. לומדים כי צריך ללמוד. אין שום סיבה שאתה יכול להגיד שאתה לומד בגלל זה. פירוש הדבר, שכשאדם לומד תורה, ולא יודע להעריך את התורה כמו שצריך, הוא מסתכל על זה כאל דבר תפל, כאל דבר שולי, לא כאל דבר עיקרי, זה נקרא לו זווה מתורתי. יש מסבירים שלא בירכו בתורה תחילה, כמובן כשאדם מברך את חברו, לא היה מברך אותו בתחילה, תזכה לשבת ללמוד. דבר ראשון, בירך אותו, שיהיה לך פרנסה, שיהיה לך בריאות, שיהיה לך נחת, שיהיה זה, וגם שתלמד תורה, שיהיה לך גם זמן ללמוד. שם את זה מה שנקרא בשלב הסופי, וזה נקרא שלא בירכו בתורה תחילה. כמו שפעם הרב גלינסקי אומר שהוא הגיע פעם מסיום השס, שהרב קניאבסקי עושה, הרב גלינסקי זכר צדיק לקודש לברכה, היה דרשן. בחסדים, אבל אני יודע, שנקרא כל חוש הומור היה לו גדול מאוד. אז הוא היה מגיע, היה מגיע, השתתף פעם מסיום השס, שעושה הרב קניאבסקי בערב פסח. הרב קניאבסקי כל שנה בערב פסח עושה סיום כל השס. תענית בחורת, הוא בחור. אז הוא לא עושה סיום מסכת רק, הוא עושה סיום על כל השס. בערב פסח, כל שנה מתחיל בערב פסח. כן. אז הוא מסיים את זה. אז הוא הגיע לשם, הגיע לשם בירך את הרב קניאבסקי, שהרב יזכה, וזה עושים גם שנה הבאה לסיים את השס. אז הרב קניאבסקי בירך אותו, אמר לו, וכן אמור, גם אתה בעזרת השם תזכה לסיים את השס. אז אומר הרב גלינסקי, הברכות שלי מתקיימות יותר מהרב קניאבסקי. כי עברה שנה, הרב קניאבסקי סיים את השס. פעם נוספת, אני לא סיימתי עדיין. אז הברכות שלי, שאני בירכתי אותו שהוא יזכה לסיים את השס, יתקיים, מה שהוא בירך אותי, לא יתקיים, אני עדיין למדתי אולי את מסכת אחת. אז זה נקרא לו ברכו בתורה תחילה, אדם שמברך את חברו יברך אותו, דבר ראשון שיעסוק בתורה. זה המשמעות שלה, כי ברגע שאדם עוסק בתורה, יש כוח בתורה הקדושה גם להגן על האדם. אדם שלא יודע לייקר, להעריך את התורה הקדושה, אז אין בכוח התורה להגן, כמו שכתוב אצל דוד המלך. דוד המלך זלזל בבגדים, מה כתוב שם? ויחסו בבגדים, ולא יחם לו. למה לא היה לו חם? כי הוא זלזל, קרא את הכנף של שאול המלך. בדיוק, מי שמזלזל בדבר מסוים, אין לו אפשרות ליהנות. מאיפה יודעים את זה? כתוב שכשעם ישראל חטאו בחטא העגל, הקדוש ברוך הוא לא הפסיק להוריד להם מן מן השמיים. זה דבר נגד השכל. נגד השכל. הקדוש ברוך הוא ממשיך להוריד להם מן, עושים נגד הקדוש ברוך הוא, מרידה בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ממשיך להוריד להם מן. זה מידת רחמיו של הקדוש ברוך הוא. לא רק זה, חז"ל אומרים, שלקחו מהמן שהקדוש ברוך הוא הוריד להם, ונתנו לעגל כביכול לאכול. הביאו לו קורבן, כך תאכל את זה. ואף על פי כן הקדוש ברוך הוא המשיך להוריד להם מן. כשהגיע אבל מחלוקת קורח ועדתו, באותו יום שקורח חלק על משה רבנו, פסק המן. שאלה היא מדוע? למה פסק המן? מה קרה? קורח דיבר לשון הרע על משה ואהרון, אמר שהם רוצים כהונה, רוצים כבוד, דיבר לשון הרע. מה הבעיה הגדולה כל כך לדבר לשון הרע? הרי אנחנו יודעים הרי ששמונה בגדי כהונה שהיה לכהן, כל בגד היה מכפר על דבר אחר. המעיל היה מכפר על חטא לשון הרע, כי במעיל היה פעמון ורימון, הפעמון זה דיבור. אז אם ככה, למה בכלל היה עונש לקורח? למה פסק המן? מה קרה? העגל היה יותר חמור. העגל היה יותר חמור. אז מה אפשר לומר? שהקדוש ברוך הוא
אפשר מקום לומר שהקדוש ברוך הוא חס על כבוד חכמים יותר מעל כבודו שלו. איך היה מקום לומר? כמו שרואים את זה איפה? אצל ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט כתוב שהגיע אליו הנביא עידו. עידו הנביא הגיע אליו להוכיח אותו. אז כתוב שירובעם בן נבט בא נתן לו מכה. לא מופיע עידו הנביא בן נבט. מופיע בתנך, כן. אצל ירובעם בן נבט. אז כתוב שבא נתן לו מכה, והיד של ירובעם בן נבט התייבשה. לא יכל להזיז אותה. אז הוא בא, ביקש סליחה מעידו הנביא, ביקש שיתפלל עליו לקדוש ברוך הוא שיחזיר את היד שלו. אז עידו הנביא גם יכל להגיד לו, תשמע, עם כל הכבוד, מה זה צריך להיות? עידו הנביא אבל התפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא החזיר את ידו של ירובעם בן נבט למקומה. ירובעם בן נבט חטא והחטיא את הרבים, עבד עבודה זרה מבוקר ועד ערב. הקדוש ברוך הוא לא יכל לשתק לו את הידיים. מה רואים? שהקדוש ברוך הוא כביכול חס על כבוד החכמים יותר מעל הכבוד שלו. אבל למעשה, למה באמת פסק המן אצל קורח, ולכאורה גם למה פסק המן, לכאורה יש את המעיל שמחפר, המעיל שמחפר על לשון הרע, אז הכל בסדר. התשובה היא כמו שאמרנו קודם, מי שמזלזל בדבר, אותו הדבר לא יכול לשמש לו כהגנה. דוד המלך, כמו שאמרנו, זלזל בבגדים, הבגדים לא יכולים לעזור לו. המעיל, מתי הוא יכול לשמש כהגנה? אם אתה מאמין במעיל. אם אתה מאמין במעיל, זאת אומרת, אם קורח היה מאמין במשה רבנו, היה מאמין במשה רבנו, היה כוח במעיל להגן עליו. אם כוח לא מאמין במשה רבנו, באהרון הכהן, אז אין כוח במעיל להגן. המן ירד לעם ישראל במדבר, בזכות מי? בזכות מי? משה. המן ירד בזכות משה, ענני הכבוד בזכות אהרון, והבאר בזכות מרים. ברגע שמגיע קורח ומזלזל במשה ואהרון, אז אין הגנה של המעיל, ואין מן שיורד גם מהשמיים. מי שמזלזל בדבר, אין כוח. זה נקרא לו זווה מתורתי. עזבו את התורה הקדושה ולא רוצים לקיים אותה. כמו שצריך. זאת אומרת, לא למדו את התורה מתוך שמחה, אז אין כוח בתורה להגן. זה בדיוק העניין מה שעזרא הסופר תיקן לעם ישראל. לקרוא את הפרשה של בחוקותיי לפני חג השבועות, ואת פרשת כי תבוא לפני ראש השנה. שאנו מדוע? למה לא הפוך? אמרנו, זה כנגד בית ראשון, זה כנגד בית שני. בית ראשון, למה חרב? על עוזבה מתורתי. על עוזבה מתורתי, זה כנגד פרשת בחוקותיי. לכן, מתי קוראים את זה? לפני חג השבועות, לפני מתן תורה. כדי שנדע מה? נדע איך לייקר את התורה הקדושה. לכן דווקא פרשת בחוקותיי. ואילו פרשת כי תבוא כנגד חורבן בית שני. בית שני כנגד מה היה? פרשת כי תבוא. פרשת כי תבוא כנגד בית שני. בית שני כנגד מה נחרב? שנאת חינם. שנאת חינם. שנאת חינם זה מתאים לפני ראש השנה. למה מתאים לפני ראש השנה? כי עם ישראל שמגיעים לראש השנה, כולם צריכים להיות ביחד. אתם ניצבים היום? כולכם. צריכים להיות באחדות. כתוב ביום הכיפורים, קדוש ברוך הוא מוחל על עבירות שבינו בן אדם למקום, אבל לא בן אדם לחברו, צריך שיהיה אחדות. זה הקריאה שקוראים לפני ראש השנה. לכן דווקא עזרא הסופר תיקן את הקריאה של בחוקותיי, שזה כנגד בית ראשון, שזה קשור לעוזבה מתורתי, דווקא לפרשה הזו. כי עוזבה מתורתי, אפילו שכתוב שהיה שלוש עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים היה בבית ראשון. אבל הקדוש ברוך הוא עדיין שתק. כל עוד שיושבים ועוסקים בתורה, מכבדים את התורה. ברגע שמזלזלים בתורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני בא ומעורר את כל הגימל עבירות חמורות. הגימל עבירות חמורות כבכל הקדוש ברוך הוא אומר, אני יכול לשים אותם בהמתנה. כל עוד שלומדים תורה, ברגע שעוזבים את התורה, אז הכל מתעורר. לכן בית ראשון, זה פרשת בחוקותיי. בית שני, זה פרשת כי תבוא. לכן הקריאה הזו שאנחנו קוראים דווקא בזמן הזה, כדי שנדע להעריך את התורה הקדושה, לייקר אותה, ועל ידי זה נוכל לעמוד ולקבל את התורה מחדש בכל שנה ושנה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.